מקבל אליהו את הכדור יחד עם צבקס ששומר עליו. יופי, כדור מאריו, סיום נהדר של דוד לסמית. מענישים על כל עיבוד כדור בג'ונס. עכשיו זהו בוטקביצ'וס. יופי של מהלך, יופי של מהלך. כן, אבל גפני היה צריך להקריב שם עבירה בשביל לעצור אותו. הופה, סמית שולח את תימור. הליטאים חזרו יפה מאוד להגנה. דונטה סמית כל הדרך אל הלוח, סעד בר תימור מוציא את ההתקפה. הליטאים נשארים באישית. יופי של כניסה לאורלנד. גפני לוקח את הכדור הזה ושלוש על הבאזר של דנקן. שלוש שניות ושתי עשיריות. הוא יזרוק בחצי. הם הולכים על זריקה וזה נכנס. אתה לא מאמין, מה זה לא לחטוף סל? לא לחטוף סל כזה, זה כבוד לחטוף סל כזה. אני לא מאמין, אשתי תמיד אומרת שהכדורים האלה נכנסים. אורלנד לפעמים עושה דברים פרחחיים קצת. אליהו מתקן כאן. יפה, יופי שיר. אתם אומרים בכדורסל זריקה טובה, זה זריקה שצריך לקחת. כן. הנה עוד זריקה טובה. גם צריך לקחת וגם נכנסה. עיבוד כדור. היה פה איזה פאול קטן. מה, הם יורים כמו משוגעים? כן, אני יודע. הנה, סידר לדונטה סמית. זה אסיסט גדול, אסיסט גדול לדונטה. הפועל צריכה עצירה עכשיו. אין לה ריבאונד. וואו, וואו. יודע לשחק כדורסל מרטינס מג'ייקה. אלפרין, רולנד, חסימה של גפני. רולנד כל הדרך, סל טוב, סל נהדר. דונטה סמית מעביר זמן. שבעים וארבע, 59, ניצחון ראשון להפועל ירושלים ביורו קאפ השנה.